Hey there, partners. Today we're going to learn how to make a mask in After Effects. ובעברית, היום אנחנו נלמד איך לעשות מסכה ב-After Effects. נלמד גם קצת אנימציה, וזהו, זה יהיה ההדרכה הראשונה היום. נלמד על הכלים פה למעלה. בהתחלה נלמד על הכלים, אחר כך נלמד איך עושים keyframing. לא keyframing, אנחנו נלמד איך לעשות מסכה. סליחה על הטעות הקטנה הזאת. ואנחנו נמשיך לאנימציה. בסדר? שלושת הדברים האלה אנחנו נלמד עכשיו. אוקיי, נתחיל פה. יש לנו את סמן העכבר, שכמובן נועד ללחוץ על דברים כדי להשיג אותם. לפעמים אני לא כל כך משיג אותם, לא משנה. סתם בדיחונת. ואז יש לך את זה. שמה זה עושה? אפשר לזוז בתוך איפה שהסרטון, אפשר להזיז אותו כדי לעשות זום לתוכו. הנה, אני אראה לכם דוגמה. אנחנו נעבור כרגע להדרכה עצמה של המסכה. מה שיקרה זה אתם כנראה תצטרכו להוריד תמונה. לא אכפת לי איזה תמונה או סרטון כדי לעשות את האפקט הזה. זה לא בדיוק אפקט, זה תכונה בתוך After Effects שאתם צריכים ללמוד. לוקחים את זה, את התמונה כמובן, וגוררים לטיימליין. מה שקורה זה, נוצרת לנו פה קומפוזיציה, בלי שעשינו קומפוזיציה. זה כבר מחשב הכל לבד. מה שנעשה עכשיו זה מסכה. אבל לפני זה, אני הבטחתי להראות לכם מה זה עושה, נכון? אז כמובן, הנה. איפה זה? הנה. זה לא פה. הנה זה. אוקיי. מה שקורה זה שאתה רוצה לעשות משהו מאוד מאוד עדין, אתה צריך להגיע בדיוק לנקודות הנכונות. אני אראה לכם בדיוק מה זאת אומרת נקודות. אז אנחנו צריכים לעשות את זום, ועם הגלגלת כמובן אפשר לעשות זום, שתדעו. גלגלת בעכבר. אם אין לכם גלגלת, כנראה שאתם חיים ב-1990 ומשהו, לא זוכר. אבל הנה, אוקיי? עכשיו נלמד מה זה לעשות מסכה. פה למעלה, שוב, זום, שאתם לא צריכים אותו בגלל שאמרתי לכם שאפשר לעשות את זה בגלגלת, זה הרבה יותר קל, יותר משתלם. אוקיי? זום, רוטט, מה זה rotate? You have to rotate the frickin' picture. See, you can rotate it upside down. It keeps going and keeps going. I got dizzy. Whew. אוקיי, ירדנו קצת מהטופיק. נחזיר אותו למצב הקודם. איך מחזירים למצב הקודם, אגב, אם עשיתם טעות קטנטנה בפרויקט שלכם, אפשר Ctrl-Z ו-Alt-Ctrl-Z להמשיך את החזרה לאחור. זאת אומרת, להחזיר את הפרויקט למצב עוד יותר אחורה. זה Alt-Ctrl-Z, או Ctrl-Z פשוט להחזיר אותו למצב קודם לפני שנייה. יש לנו פה, זה תלמדו יותר מאוחר. האמת היא, אני יכול ללמד אתכם אפילו עכשיו. אני אלמד אתכם עוד מעט. זה מצלמה. אחר כך אתם תבינו בדיוק מה היא עושה. זה pan behind. זה גם למסכה. זאת המסכה בעצמה שאפשר לעשות. את זה אני אלמד אתכם יותר מאוחר. ראיתם? עשיתי Ctrl-Z. וזה הפן טור. סליחה, אני קצת קיבלתי, אני קצת מקורר בגלל שיצאתי החוצה ללכת היום, כי השמנתי לאחרונה כמו אהבל. וזה הבראש טור, אפשר לצבוע כמובן, אפשר לצבוע, כנראה שאי אפשר כרגע, אני לא זוכר, הנה, אפשר, זה לא אחד הנכון. מצטער, טעיתי. אפשר לטעות, מותר, ועוד איך מותר לטעות, ואתם יודעים מה? עדיף לטעות. זה קלון סטאמפ, שמה שהוא עושה זה שעושה דברים דאבל. את זה אני אלמד אתכם גם יותר מאוחר. אני לא בדיוק זוכר מה זה עושה, אני אף פעם לא משתמש בזה. אז אני צריך ללמוד את זה גם. אני, שוב, אתם עכשיו תדעו את זה, אני לא הכי טוב. אני בכלל לא טוב. אני פשוט נותנת מהידע שלי כרגע.
לא כמו מישהו אחר כמובן שבפורום שלנו, אבל לא משנה. זה eraser tool, כמובן כדי למחוק דברים. כל פעם אני נוגע בזה. סליחה. וזה puppet pin tool, שאני לא משתמש בו. אני לא יודע למה. רק דברים בסיסיים אני מלמד אתכם. דברים אחרים שאני לא יודע, אני לא אלמד אתכם. אתם כבר תגיעו לרמה שלי ואתם תבינו לבד איך משתמשים בדברים האלה. עכשיו נגיע למסכה עצמה. איך לעזאזל משתמשים במסכה? אז הנה, מה שקורה זה, לוחצים פה, כן, כמובן לוחצים, לא עושים שום דבר אחר, לוחצים, ממשיכים ללחוץ, ונראה לי שאתם תשתעממו לראות אותי ככה עושה את זה, ואני פשוט אעביר קדימה ואתם תראו בדיוק איך זה כתוצר סופי. כמובן שזה לא יהיה מדויק, אל תצפו מזה להיות מדויק, אני לא מדויק, אני not perfect, god damn it. אוקיי, כמעט הגענו לשם, הנה, אני לוחץ, ומה שקורה זה בסוף, כשאני מגיע לסוף של זה, לוחץ, מה זה? איפה הרקע שלי? זה בדיוק מה שרציתי ללמד אתכם. אז פה למטה, אתם לא צריכים לראות את הצהוב כרגע, אתם יודעים מה אתם צריכים להראות. כדי לתקן תיקונים קטנטנים שקורים במסכה, פשוט תופסים אחד מהם ולוחצים, ולוחצים עוד אחד מהם ולוחצים. קל מאוד, קלי קלות. עכשיו לחלק המעניין. אתם רוצים ללמוד אנימציה, נכון? אז הנה, קודם כל, ללחוץ על זה, כי אתם לא רוצים לראות את המסכה כל הזמן, אתם רוצים לראות את התוצר הסופי. אם אתם מרגישים לא בנוח לא לראות את זה, כי אתם לא תזכרו ללחוץ על זה שוב, תשאירו את זה פתוח. אבל אני הולך לעצבן אתכם. ולמה? כי אני הולך ללחוץ על זה. לחצתי. אז עכשיו, זה לא מדויק. שאף אחד לא ייתן לי ביקורת על זה שזה לא מדויק, בגלל שאני עושה פה מדריך. בסך הכל מדריך. זה לא צריך להיות מדויק, זה צריך להיות מלמד. זהו. אז הנה. רואים? אפשר להזיז אותו? בלי שהרקע חוזר? אין רקע, כלום. זה נקרא מסכה. עכשיו נעשה transform. ולמה נעשה transform? קודם כל תלחצו פה למטה, מגיע לכם כזה דבר. ותלחצו על transform. transform זה שינוי. או לעשות. אני לא זוכר את המילה כי אני אמריקאי מטומטם. אוקיי. מה שקורה זה, נוצרו פה key frames. או key points, אני לא זוכר איך קוראים לזה. לא משנה. משנה, אבל אתם מבינים מה נוצר פה. נוצר פה מהשעוני עצר פה. נוצר פה נקודה שגורמת להתחלה של השעון עצר. מה שקורה זה, עוברים קדימה עם הקו בטיימליין. לא זוכר איך קוראים לזה. שורת הרצה. עוברים קדימה, עד ל-1 minute. לא, בואו נעשה פחות, כמה שניות. ונעביר את הנמר ימינה. אוקיי? עד הסוף בחוץ. ומה שיקרה עכשיו, תסתכלו. נוצרה לנו אנימציה. מה זה? זה... אנימציה חבר'ה. כן, זאת אנימציה. אם אתם לא רוצים לראות את כל הנקודות האלה, הם לא יהיו בסרט הגמר שלכם כמובן. פשוט לוחצים ככה. וזה פשוט עובר מה-highlights. וואו, מגניב. עכשיו, אני אוסיף לכם בונוס, שזה גם אפקטים וגם מצלמה. איך עושים מצלמה? לוחצים לחצן ימיני בעכבר על הטיימליין פה. לוחצים new וקמרה. מה זה קמרה? מצלמה. מצלמה וירטואלית. 35 מילימטר, כמה שבא לכם. אני מעדיף 35. ואוקיי. Camera and lights do not affect 2D layers. Select a layer and choose layer 3D layer from the menu. זה בדיוק מה שאני אלמד אתכם עכשיו. פה יש משהו קודם כל, אתם רואים את זה? תלחצו על זה. הופה. מה קרה פה? הנה. אתם רואים את הקובייה הקטנטנה הזאת? זה מורה על תלת ממד. לוחצים על זה. מה שקורה זה, פה, כל הדברים האלה זה התלת ממד.
לא התלת מימד, זה הסימוני תלת מימד, איפה אפשר לקחת את האובייקט. זה תצלום תקריב של התלת מימד, האובייקט. ואז מה שאפשר לעשות זה פשוט להסתכל, הנה אתם רואים מה קרה? אובייקט זז, מגניב. את זה לא יכולתם לעשות עם תמונה רגילה, בגלל שזה לא היה תלת מימד. אוקיי. Ctrl Z, כדי להחזיר את המצב לקדמותו. עוד פעם, וזהו. עכשיו נעשה את זה. תלת מימד, נלחץ פה, כמובן. והנה המצלמה. אז לימדתי אתכם איך עושים keyframes, נכון? אז הנה. את המצלמה אל תיגעו בה כרגע. אם בא לכם, תיגעו בה. אני מעדיף לעבוד כרגע עם זה. תגרמו ל-keyframes להיגרם. ואיך זה? ללחוץ על שעון העצר. time vary stopwatch. stopwatch, שעון עצר. נעבור קדימה משהו כמו כמה שניות. ומה שנעשה זה, נחץ פה על המצלמת קולנוע. זה אורביט, זה אומר שזה מסתובב סביב עצמו, סביב האובייקט. זה track X and Y, ימינה, שמאלה, למעלה, למטה. זה track Z camera 2, זה רק קדימה או אחורה, זאת אומרת זום. ואנחנו מה שנעשה זה נלך קדימה, או אחורה, זה לא משנה. מה שנוצר כאן, תסתכלו. נוצרה מצלמה. זה עוד סוג של אנימציה, כמובן. אפשר לשחק עם זה עוד הרבה, אבל אני רק מראה לכם את הבסיסי, זהו. אז זה מה שהקמרה עושה. סבבה? סבבה אגוזים? יאללה. תהנו. אני מקווה שנהנתם מההדרכה הזאת. אם יש לכם בעיות עם מה שאני עשיתי, תהנו לכם. לא מזיז לי. אבל אני רק מקבל ביקורת מאנשים שאני אוהב בפורום הזה. אנשים שאני לא אוהב לא יתקבלו בברכה, בגלל שהם תמיד נותנים לי ביקורת שלילית. האמת היא, לא רק מאנשים שאני לא אוהב, אני לא אקבל ביקורת מאנשים שמנסים לזלזל. לא אכפת לי מאנשים שאני לא אוהב. באמת, אני אענה לכם, אני אתן לכם תשובות על למה עשיתי את הדברים האלה, בסדר? אבל אנשים ששונאים אותי, שבכוונה נותנים לי ביקורת מזלזלת, אני לא אהיה מוכן לענות. אני אענה רק בצורה תרבותית. יום טוב!